שיעורי על אילו נשמת החייל שנפטר. זה אולי נשמת מי? החייל שנפטר. על נפטר חייל? איזה, איך הוא נפטר? חייל, תמונה או משהו, באמצע ניווטים. יתר יוסף. יתר יוסף. טוב, מה זה עולם הבא? יש עולם הזה, יש עולם הבא, יש גם יומות המשיח, זה משהו אחר. אין כך ככה בעולם הבא הזה, זה יומותה לעולם הבא, זה מה זה אומר לימות המשיח, מה זה אומר תחיית המתים. אז יש עולם הזה, עולם הבא וימות המשיח. ימות המשיח זה משהו אחר. הרב מסביר בהלכות מלאכים פרק י' פרק י' ב', ימות המשיח זה דבר היסטורי טבעי שתחזור המלכות לעם ישראל, מלכות אמיתית כמו בזמן דוד, ממלכת כהנים וגוי קדוש, אבל זה לא דבר ניסי, זה דבר עולם הזה. עולם הבא זה דבר ניסי. גם שם יש עוד שני דברים, עולם הזה, עולם הבא, ימות המשיח, תחיית המתים. אז יש עולם הבא ותחיית המתים. כלומר, יש שני עולם הבא. מה שנקרא שם עולם הבא, תחיית המתים. לפעמים קוראים לזה עולם כדי להבדיל ביניהם, עולם הנשמות, עולם התחייה. זה לא אותו דבר. עולם הנשמות הכוונה, אדם מת, הגוף מת, הנשמה לא מתה. אז הנשמה היא בעולם הנשמות. זה עולם הבא. הבא, הבא אחרי מה? הבא אחרי החיים. יש החיים, החיים, יש עולם אחרי החיים, עולם הבא אחרי החיים, עולם הנשמות. עולם התחייה זה תחיית המתים. זה בגוף. המתים קמים לתחייה. מתי זה תחיית המתים? אנחנו לא יודעים. יכול להיות אלפי שנים, מיליונים שנים, מי יודע מתי תחיית המתים. זה אחרי, זה נקרא גם עולם הבא, העולם הבא אחרי ההיסטוריה שלנו. אדם, אבל עולם הנשמות הוא קיים עכשיו. היום יש עולם הנשמות. יש אנשים מתים. אז הם בעולם הנשמות. אז מה נקרא עולם הבא? הוא לא עולם הבא, הוא עולם עכשיו. הוא עולם הבא לבן אדם אחרי שהוא ימות. זה העולם הבא בתור. בסדר? אבל הוא קיים. עולם התחייה אינו קיים. זה אחרי תחיית המתים. חוזרים לגוף. אדם הוא נמצא עכשיו בעולם הנשמות עד שיהיה תחיית המתים, ואז יעבור לגוף בעולם התחייה. כשכתוב עולם הבא, עולם הבא, כל ישראל יש לך כעולם הבא, ועוד הרבה מקומות, במה מדובר? בעולם הנשמות או בעולם התחייה? תשובה, לפעמים בעולם הנשמות, לפעמים בעולם התחייה, לפעמים בשניהם, ולפעמים מחלוקת בין המפרשים. באיזה עולם הבא מדובר? עולם הנשמות, עולם התחייה. אבל זה לא אותו דבר. עולם הנשמות זה היום, קיים. עולם התחייה, אחרי ההיסטוריה. מוח התואת, אדוני מלך, שכל נדבר. מה קורה בעולם הנשמות? לא יודעים. אנחנו לא יודעים מה זה נשמה בלי גוף.
אנחנו בקושי יודעים מה זה נשמה עם גוף. ברור שיש נשמה. אם אין נשמה, ממה אתה חי? מה, אתה רק גוף? אתה רק ביולוגיה? פסיכולוגיה? פיזיולוגיה? לא. ביולוגיה? לא. ודאי, יש לנו נשמה. אבל מה זה נשמה? אור אלוקי. משהו אלוקי. ויפח בפה ונשמת חיים. הנשמה הזאת שוכנת בגוף, והנשמה שלנו היא העיקר שלנו. הקדוש ברוך הוא שלח שליחות לנשמה להיות בגוף. שליחות קשה מאוד, כי הגוף באמת מבלבל את הנשמה בצורה מאוד קשה. והנשמה הרבה פעמים נופלת, מסתבכת, לוחמת, קמה וזה. אז אנחנו בקושי יודעים מה זה נשמה. אבל מה זה עולם הנשמות? איך אפשר להיות בלי גוף? אז מה עושים? אוכלים? לא. ישנים? לא. יושבים? לא. קמים? לא. שחקים כדורגל? לא. שולחים אס-אמסים? לא. אז מה עושים שם? לומדים תורה, דביקות בשם, מתפללים, אנחנו לא יודעים. בשביל ללמוד תורה לא צריך גוף, בשביל להתפלל לא צריך גוף. גם דואגים לעולם הזה. ודאי הנשמות אכפת להם מהעולם הזה. אדם הוא מת, הוא דואג לאשתו, לילדים שלו, לנכדים שלו, הוא דואג לכל עם ישראל. רב, הוא דואג לתלמידים שלו. איך הוא דואג? לא יודע. איך יש לו קשר? לא יודע, אבל יש לו קשר. יש בספר התניא בסוף שתי איגרות לתלמידי רבי נחמן מויטבסק ולתלמידי רבי לוי יצחק מברדיצ'ב, שמת רבם, הם היו במשבר נורא. הוא אומר, מי שהיה בקשר איתו בחיים, הקשר ממשיך, הוא בקשר איתכם, הוא אפילו יותר בקשר איתכם, כי בחיים יש מגבלות, זה רחוק, נסיעות, עניינים. פה הוא בקשר איתכם. איך? לא יודע. רגע, והנשמה שלך היא בקשר איתך? בוודאי בקשר איתי. איך? לא יודע. אומרים את זה כל פעם שהולכים לשירותים. רופא חול בשר הוא מפליא לעשות. רופא חול בשר הבנתי. אם אני לא אלך לשירותים, אני חולה. אולי אפשר לשים כל הפלאפונים בקוש, בקרטון. אם אני לא הולך לשירותים, אני חולה. אני הולך לשירותים, נעים. אבל מה זה מפליא לעשות? כתוב בשולחן ערוך, קושר דבר רוחני ודבר גשמי. הנשמה היא דבר רוחני, הגוף הוא דבר גשמי, וזה קשור. איך זה קשור? אנחנו לא יודעים. אבל ברור שזה קשור. כל יום זה קשור. אז גם הנשמה של מי שמת היא גם קשורה. איך היא קשורה? אני לא יודע. היא קשורה. היא דואגת. היא דואגת לך. מטפלת בעניינים שלך. לא להחזיר לך אם איבד את העיפרון. דברים רוחניים, חשובים, משפחתיים. סוג של מלאך? סוג של מלאך. נשמה זה יותר ממלאך, כי מלאך לא יכול להיכנס לגוף, ונשמה יכולה להיכנס לגוף. אז היא דואג. מה? מה זאת אומרת להיכנס לגוף? הנשמה שלך היא בגוף שלך. מלאך הוא לא יכול להיכנס לגוף, להיכנס לגוף, הגוף יאכל אותו. הנשמה שלנו גם עוברת דברים קשים, אבל לא אוכלים אותה. אז הנשמה של המת מתענייגת, דואגת, מסתכלת. מעשה בבן אדם שאשתו כעסה עליו. למה? בא אני, הוא נתן לה
את הכסף שבבית, ואשתו, מה אתה נותן לו? ולא, אין לנו מה לאכול בבית ולילדים. לך מפה. כעס עלה. הלך. הלך ללון בבית הקברות. כי אם הוא ילון במקום אחר, יגידו לו, מה קרה לך? בית הקברות אין אף אחד. הוא שמע שתי נשמות מדברות. אחת אומרת לו שנייה, שמעת חדשות? כן. מה? מי שזורע בתקופה הזאת, יהיה לו יבול. תקופה לא רגילה. הלך, זרע, יהיה לו יבול. לאף אחד לא יהיה לו יבול, ולא היה יבול. פעם אחרת, שוב, אותו סיפור, אשתו, וכעסה, הלך מן הבית, בית הקברות, שתי נשמה. ויבול, וזה, כן, כן. שוב הוא עשה, שוב היה לו יבול, ואחרי. אמרו לו אשתו, מה הולך איתך? לאף אחד אין יבול, ואתה זורע בזמנים מוזרים, ויש לך יבול. הוא אומר, הלכתי בית הקברות, שמעתי. סיפרה לשכנות, סיפרה. עוד פעם שלישית, בית הקברות וזה, שתי נפשות, שמעת? אני לא רוצה לדבר. יש דליפות. שמע בחורה. אמרה, תגיד, אתה יכול לעשות לי טובה? כן. יש לי חברה, היא תמות מחר. היא יכולה אולי להביא לי את השקית איפור שלי, כי לא לקחתי לשם. אבל אי אפשר לקחת. לא, היא מתה צעירה, הייתה עצובה, שלא הייתה יפה. תביא לי ערכת איפור. ואלה שדיברו קודם, הם מושבניקים. הם קיבוצניקים. פה הם קיבוצניקים, שם הם קיבוצניקים. הם מתעניינים בחקלאות. לא להרוויח כסף או משהו. אלא באמת מתעניינים. אדם הוא לא משתנה כשהוא שם. אם פה הוא מתעניין בחקלאות, שם הוא מתעניין בחקלאות. הבחורה, היא רוצה להיראות יפה. מסכנה הייתה צעירה, נגוזו חייה. רוצה להיות יפה. יש בדיחה. שני חברים באמריקה, כל יום ראשון, משחקים שעה כדורגל, אחרי צצמות. אחד מת. אמר לו חברות, ראי, כשתהיה למעלה, תתגלי אליי בחלום, תעשה טובה. תגיד לי אם יש שם כדורגל. בסדר. והוא לא בא. היה מאוכזב. זה חבר, זה. בסוף הוא בא, אחרי זמן רב. יש לי שתי בשורות. אחת טובה, אחת לא טובה. אחת, יש כדורגל. בית, אתה משחק איתנו מחר. כלומר, מי שאוהב כדורגל פה, אוהב כדורגל שם. רק יש בעיה. לא כמו בבדיחה. אין שם כדורגל. זה בעיה. מי שאוהב לאכול גלידות, הוא גם שם אוהב לאכול גלידות. אבל אין. כי אין פה, אין גוף. מי שאוהב ללמוד תורה, יש שם שיעורי תורה. אבל יותר טובים מהרב מקייטן. אברהם אבינו נותן שיעורים, הקדוש ברוך הוא נותן שיעורים. כל השיעורים שיש היום של הרב מקייטן. זבל, לעומת השיעורים של הקדוש ברוך הוא. אבל התורה זה לא בשביל להגיד לנו איך לחיות בעולם הזה? גם וגם, אבל אמרנו שהנשמות מתעניינות בעולם הזה. הוא מתעניין בחקלאות, ופועל בצורות שונות. שאנחנו לא מכירים. למשל, הנשמה אומרת לך, תרים יד. תרים ירגל. תעשה פי. אתה רואה הנשמה פועלת. אז גם הנשמה של מי שמת, מכניסה לך רעיון בראש. אולי תלך ללמוד רפואה, אולי תעשה תשובה, אולי תלך לבקר את החולה הזה, אולי תדאג לבן שלך, הוא מסכן. אנחנו לא יודעים, מכניסה לך רעיונות בראש של העולם הזה, והתורה היא לא רק עולם הזה, התורה גם עולם הזה, עולם הבא, עולמות, הרבה. קיצור, מי שבעולם הבא, הוא מתעניין בעולם הזה.
לכן באים אל הקבר שלו. מה אכפת לו קבר? הוא לא בקבר. אבל הגוף שלו נגבר פה. אז מדי פעם באים לבקר בקבר. אבל כמובן, אנחנו לא יודעים הרבה דברים. אנחנו לא יודעים איך נשמה חיה בלי גוף. אנחנו בטוחים שהנשמה ממשיכה בלי גוף. ספר הכוזרי. אומר מלך הכוזר, תוכיח לי שהנשמה ממשיכה בלי גוף. תגיד, הנשמה, מה היא דביקה בשם? כן. הגוף עוזר להיות דבק בשם או מפריע? מפריע. עכשיו, אם הנשמה משתחררת מן הגוף, היא יותר דביקה בשם או פחות? יותר. מה שהאל הוכיח. הנשמה היא חיה יותר טוב בלי הגוף. אם היא חיה יותר בלי הגוף, אז אולי נתאבד. אם נתאבד, הנשמה לא תחיה טוב. היא תלך לג'יהנום. אם תתאבד. יש אפילו גוי אחד שהבין את זה. וכשהוא אמר את זה, הוא זעזע את כולם. אבל טוב שהוא אמר. סוקרטס. הוא היה מדבר עם הנוער, וזה לא מסכן. אז דנו אותו למוות, נתנו לו כוס רעל, אתה צריך לשתות את הכוס. אמרו לו תלמידיו, ברח, נבריח אותך. לא, לא, אסור לעבור על החוק. אבל זה חוק מרושע. אסור לעבור על החוק. אני חבל נפסיד אותך. אמר תראו, כל החיים שלי, הגוף הזה שלי, הוא נודניק. הוא מפריע לי, הוא מציק לי. עכשיו אני יכול להיפטר ממנו. ברוך שפטרני מהגוף הזה. להתאבד ודאי אסור, כי יש לך תפקיד. אתה צריך לשמור על התפקיד הזה. אבל זה לא תפקיד נעים. אומרים לך בצבא, אתה תהיה פה בשין ג' קר שם, חם שם, מסריח שם, אבל זה התפקיד. יום אחד בא מפקד, אומר, חייל, אתה יוצא מהתפקיד הזה. תודה רבה, תודה רבה, מפקד. אני לא אהבתי את התפקיד. אז למה לא ברחת? ברחת. אסור להפקיר עמדה. אבל זה עמדה קשה. אז גם הגוף זה עמדה קשה. אמר סוקרטס, להיפטר מן הגוף? הוא יודע מה, מה חיה? זה כמו בן אדם. יש לו מעיל כבד, מסריח, מגעיל. תולה אותו לקולב. חופשי. ככה הוא כתב. והוא צודק. אבל אנשים לא אוהבים לשמוע את זה. הם מפחדים מהמוות. למה אתה מפחד מהמוות? מפחד מהמוות. אתה עובר בצבא מתפקיד א' לתפקיד ב'. עד רבה, תפקיד ב' יותר טוב. קום להיות בשין ג' המסריח. עכשיו אתה במשרד עם ריח אני לא יודע מה, אורנים, מיזוג אוויר, תה, קפה, וכולו וכולו, עובד על מחשבים. מה, מה, מה? אבל שין ג' זה יותר קרבי. זה נכון. אני לא הפקרתי אף פעם עמדה. קרבי, זה קרבי. שמים אותי לא קרבי, וזה לא קרבי. גם זה חשוב. אבל אתה לא מועיל לצבא אם אתה לא קרבי. אני לא מועיל לצבא, אני בחיל מודיעין. ואיך מודיעין פועל לטובת הצבא? לא יודעים. זה סודי. זה מודיעין. אבל הוא פועל. יודע את הכל. צה"ל יודע את הכל, הכל. כמה יש תלמידים במכינה? כל אחד. מה הוא אוכל? מה הוא שותה? כמה יש לו מכנסיים? הכל, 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 רשום במחשב, הכל. ערבי על הר הבית זורק אבן. חמש מצלמות תופסות אותו. תוך כמה שניות יודעים את השם שלו, איפה הוא גר, איפה הוא נמצא. תוך חמש דקות מגיע צבא, גר, רוצים אותו. יודעים את הכל, וזה. אפילו מה שאני מדבר עכשיו יודעים. יש בו מצלמות, מיקרופונים,
אבל מה? אתה עובד עם הצבא? הנה! הנה רואה מיקרופון סמוי. חבר'ה, אני מחזיר. טוב, הקיצור, אז הוא עובד, אז גם הנשמה למעלה. היא עובדת בחיל מודיעין. יודעת הכל, פועלת בכל וכו'. נכון, פעם חילקנו נשק לערבים. ואתם חושבים שבנשק לא היה משדר? כאלה אתם נאיבים. עכשיו כל ערבי יודעים איפה הוא. עושה איזה פיפס. תוך חצי דקה מגיעים לבית קפה, אתה עצור וזה וזה. כל מה שמדברים בכל בתי הקפה של הערבים שומעים בחיל המודיעין. נכנס מחבל, אומר, זה מחבל אבו סימבל אבן קחוס בעווק. תוך חצי דקה מגיע משמר הגבול, עוצרים אותו, הוא לא יודע מאיפה זה נופל. אז הנשמה, היא לא לוחמת בקרבי, אבל בחיל מודיעין. יודעת את הכל, עוזרת בכל, אין בעיה. זה עולם הבא. זה עולם הנשמות. עולם הבא, עולם הנשמות. יש עולם התחייה. חוזרים בגוף. אבל אמרת שהגוף זה בסה. אז מה לחזור לגוף? אז הגוף יהיה חמוד, הגוף יהיה קדוש, הגוף יהיה חבר של הנשמה, יעזור לנשמה. הנשמה תגיד לגוף, מה שלומך הנשמה? ומה שלומך הגוף? אז יהיה נעים. אבל בשביל לא לחזור לגוף? מה בשביל לא לחזור לגוף? צריך קידוש השם בעולם הזה? נגיד בן אדם, הוא לא יתחתן. מסכן. אז זה לא פייר, זה לא פייר. חוזר את עולם התחייה, מתחתן. או אדם היה רעב. רעב, רעב, 50 שנה. חוזר, מקבל אוכל, סנדוויצ'ים, אוכל טעים, כמו במכינה. או אדם, לא יהיה לו ילדים. אז זה לא פייר. לחזור תחייה, יהיה לו ילדים. למה לא ילדים? למה אני לא יודע? הוא נהרג בשואה. ומה, זה לא פייר. יחזור, יחיה. הוא רצה ללמוד במכינה ולא למד, כי לא היה לו כסף לשלם. היה צריך לעבוד קשה. עולם הבא, עולם התחייה, מכינה. למד במכינה ולא יצטרך להבין את כל הגמרא. חטחת המתים, ללמד כל הגמרא, ילמד כל הגמרא. אם אין תחיית המתים, או עולם הבא, כל העולם הזה זה עוול אחד גדול. אין מה לעשות. העולם הזה זה לא לונה פארק. העולם הזה זה גט לאות. עכשיו פחות, כי אנחנו בארץ ישראל. אבל גם בארץ ישראל יש צרות. אבל בגלות, גזרות ורציחות ורדיפות והריגות ושואה. אז למה? למה? אז תראה ידידי. אתה צריך ללמוד לשרוד בעולם הזה. אתה בעולם הזה. זה לא יעזור שתתבכיין כל היום. למה? למה? למה אין לי כסף ולחבר כסף? למה חבר שלי טוב במתמטיקה ואני לא? למה חבר שלי התחתן עם בחורה טובה ואני התחתנתי עם מחשפה? גם אם תגיד למה, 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 מהבוקר עד הערב, זה לא יקדם כלום. ככה זה, ככה מציאות, קבל את הדברים כמו שאין ותשרוד. אוקיי, אוקיי. אבל בכל זאת יש פה עוול. נכון. ולכן, אתה תקבל השלמה בעולם הבא. בעולם הבא עולם הנשמות, עולם הבא עולם התחייה, אתה תקבל השלמה. ספר קהלת. עמלו, מה היתרון לאדם בכל עמלו שיעמול תחת השמש? פה זה תחת השמש. מה זה לא הולך תחת השמש?
זה דפוק תחת השמש. מעל השמש תקבל השלמה. אז אולי עדיף שיהיה דפוק פה לקבל שם. עדיף להיות דפוק פה לקבל שם מאשר להיות דפוק שם לקבל פה, אבל אפשר גם פה גם שם. אחרת זה עוול, זה לא ייתכן שאין השלמה למה שאדם סבל פה בעולם הבא. כן, מה רצה לי זה שם? וגם עולם התחייה. לא, אבל בעולם הבא נחמד, לומדים תורה כל היום וזה. כן, אבל אני גם רוצה להיות נשוי, אוקיי? לא הייתי נשוי. ואני גם רוצה לאכול. לא זולל וסובה, אבל הייתי רעב כל החיים. יש סיפור שנקרא בן שהשתקן. בן שהשתקן, יש סיפור כזה? בן שהשתקן. בונשה, לא בנשה, בונשה השתקן. סופר יידיש, בונשה שוויג, בונשה השתקן. בונשה השתקן, מסכן. נולד, זרקו אותו מן הבית. התחתן, אשתו זרקה אותו מן הבית. הילדים והילדות זרקו אותו. היה עובד קשה, סבל, לא יודע מה, לא שילמו לו. ותמיד הוא שתק, הוא לא אמר כלום. היה חולה, לא טיפלו בו. הגיע לבית חולים, זרקו אותו. נדרס על ידי עגלה, לא אמר כלום. היה בית חולים, לא טיפלו. מת. לא אמר כלום. בונשה, בית וו נון צדי, גרש, השתקן. הגיע לעולם הבא. באו כל הצדיקים לקראתו. הוא אמר, אז הם חמצים נשארו? חשב מישהו מאחורה. לא, אותך. ממי אני, מה אני? אתה, אתה. טוב, הביא אותו לריבונו של עולם. אשריך, אדם טוב. מה אתה רוצה? תגיד. הייתי רוצה כל בוקר פרוסת לחם עם חמאה. זה הכל. כל הצדיקים הורידו עיניים בפני ענוותנותו. כמובן זה משל. אין שם פרוסות לחם עם חמאה. אבל אחד לא היו לו פרוסות לחם עם חמאה. אז הוא רוצה, תחפשו פה באינטרנט, בגוגל, בונשה השתקן, בית וו נון צדי גרש השתקן. צריך להשלים מה שחסר פה, ספר קהלת. אנחנו נלמד אותך בספר קהלת איך לשרוד פה בעולם הזה, ולהיות שמח, ולהיות מאושר, עליו כל הצרות, היה ברומא. גוי, עבד, אפיקטטוס, קראו לזה הסטואים. הוא לא לקח ללב. היכו אותו, אדון אכזרי, אדון אכזרי. מה יש? נו. יום אחד הוא היכם לו את הרגל. אמר, יזהר, אתה תשבור לו את הרגל. המשיך, שבר לו את הרגל. אמר, אמרתי לך, תשבור לו את הרגל. הלך עם הכל. דבר טוב הוא נתן לו אדונו. כל יום שעה חופש. הלך לאוניברסיטה, למד פילוסופיה. אדונו מת, השתחרר, היה ראש אסכול הפילוסופי. אפיקטטוס גוי. הוא היה אומר שני דברים. בעולם הזה, יש דברים טובים, יש דברים רעים. הדברים הטובים, שמח. הדברים הרבים. לא. הדברים הרעים שאתה יכול לשנות, תשנה. אתה לא יכול לשנות. מצאת בונשה. אתה לא יכול לשנות. קבל כמו שזה. הבנת? אתה יכול לשנות, תשנה, אתה יכול לשנות, קבל כמו שזה. אז זה חייב להיות
עולם הבא, אבל גם תחיית המתים. כי אני רוצה גם, גם הגוף שלי הוא בן אדם. הוא פחות מהנשמה. אבל נית, מה? אבל נית... כן, יהוד למד פרץ. יהוד למד פרץ הוא היה סופר כופר, אבל הוא מאוד העריך את היהודים הפשוטים. מובא בקיצור. מימיו לא בא בתלונה. לא על אלוהים ולא על בני אדם. בעיניו לא הבעיק מעולם זיק השנאה. מעולם לא נשא עיניו כלפי מעלה מתוך תרעומת איוב. טוב, תרעומת. איוב לא עמד בניסיון. והוא היה אומלל. מאיוב. לשמונה ימים יכניסו בבריתו של אברהם אבינו. מוהל, שאינו מומחה, לא עצר בעד זרם אדם, הוא סבל הכל ושתק. שתק אפילו כאשר מת עליו אמו, וביותו לבר מצווה זכה להם חורגת. היא מנה אוכל מפיו, נתנה לו לחם יבש, מתמול שלשום, עצמות יבשות במקום בשר, והיא עצמה אכלה, ושתתה מכל טוב. לעומת זאת, לא חסרה ממנו את ציפורני האחדות, ובשרו נעשה כחול מרוב מכות. אם בו אביו בא לקרח הגדול, ועבד בתוכה, כטיפת מים בתוך הים. מוטז בבוץ של אחרים, מזוהם מרוק פיותיהם, מודח ומגורש בלי ערב, עם המסע הכבד על גבו, מן המדרכה אל המרצפת הרחוב, אל הכביש, בין הגלות, הכרכרות, והחשמליות, מציץ כל רגע ורגע אל עיני המוות, והוא היה שותק. מעולם לא עשה חשבון, כמה המסע שעליו, לשאת בעבור פרוטה. הוא לא ירר אחר גורלו, ולא אחר גורלם של אחרים, אלא היה סובל ושותק. גם את שכרו לא היה מבקש בכל רם, הוא שתק. אפילו כאשר היו מקברים שכרו, וזורקים לידו הסימון במקום מטבע. לכל ולכל היה שותק. אב בית הדין בשמיים, אתה סבלת את כל זה ושתקת. שם לא הבינו זאת, ואפשר שגם אתה בעצמך לא ידעת, כי יכול אתה ליצוק ולהתמרד, כי מצעקתך תרעדנה ותיפולנה גם חומות יריחו. ואתה בעצמך לא ידעת את הכוח הטמון בך. קח לך את אשר תיקח. אם כן, רוצה אני באמת כי תינתן לי מדי בוקר בבוקר לחמניה חמה וחמה טריה. הדבר יצא מביבון שבדיינים עם מלאכים הורידו ראשם מבושה. מבינים למה מבושה? זה כל מה שמבקש. הקטגור שחק. הנה, אדם טוב. בואו אל בון ששתוק, לבדין של מעלה ולוחל. זה בקיצור, זה יותר הרחות. סיפור יפה מאוד. אז זה לא אומר שצריך להיות מסכן וכולו, אבל לפעמים האדם הוא מסכן. מה נעשה? הוא משתדל לא להיות, הוא מסכן. הוא שותק. אז אבל איפה הקדוש ברוך הוא? זה מה שיוב צועק. מה שספר קהלת צועק. תקבל אחר כך. אל תדע. אומרים באנגלית, the mills of the law are grinding slowly. תרגום, תחנות החוק תוחנות לאט. ואנחנו אומרים, the mills of the Lord are grinding slowly. התחנות של הקדוש ברוך הוא תוחנות לאט. אבל בסוד הן תוחנות. את כל הרשעים הוא יתחן אותם קציץ, וכל הצדיקים ייתן להם. כן, מה רצית לשאול? רציתי לשאול למה לא מוזכר בתורה הרבה על העולם הבא. למה לא מוזכר הרבה בתורה בעולם הבא? כי אנחנו חיים בעולם הזה ולא בעולם הבא. יש עולם הבא, אבל חיים בעולם הזה. ו התורה מדברת על העולם הזה שהוא עולם הבא. למשל עכשיו מדינת ישראל זה כמעט עולם הבא. זה כזה נחמד, זה כזה טוב, כזה נפלא וכו' וכו'. כמו שאומרים על הילדה הקטנה הזאת,
כשהיא הולכת למכולת וקונה לה סוכריה על מקל ומוצצת אותו, היא מרגישה לגן עדן. זה אידיאל. האידיאל זה עולם הזה כולו קדוש וטהור. זה ספר אחר של שלמה המלך. שיר השירים אשר שלמה. עולם שהוא רומן אהבה מאושר בינינו בין ריבונו של עולם. אבל אחר כגלות, חורבן, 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 באו חכמים, התחילו לדבר בעולם הבא. אבל פה לא צריך לדבר בעולם הבא. אדם הוא נשוי, הוא מאושר. אל תדאג, יש עולם הבא, לא צריך עולם הבא, אני עכשיו בעולם הבא. אבל בגלות לא היינו עכשיו בעולם הבא. באו חכמים אמרו, יש עולם הבא. עכשיו אנחנו חוזרים לארץ, ברוך השם. לא צריך לדבר כל כך עולם הבא. עולם הזה, טוב ונפלא. לא לגמרי. לעומת הגלות, גן עדן. מה השעה? יש עוד שאלות? על עולם הבא? שאלות על העולם הזה? פעם היה כנס נושרים, זה חרדים שעושים את הדת. בא שם טייס בעל תשובה, דיבר, עולם הבא, עולם הבא, עולם הבא. היה שם נושר, אני מאמין שיש עולם הבא, אני רוצה קצת עולם הזה. הבנתי. טוב. בנקיית ידיים מעבירים מיד ליד. מה? הסיבה שבנקיית ידיים מעבירים את האדלה מיד ליד. כן, למה? כי אתה לא יכול אם אתה מחזיק אותו ביד אחת. ליטול ידיים על אותה יד. חייבים להעביר? לא עושים 1, 2, 3 ו-1, 2, 3. כאילו עושים 1, מעבירים אותה. שצריך להעביר, צריך להעביר על כל יד. אבל מתחילים ביד שמאל, ממלאים ביד ימין, עושים ביד שמאל, כי מצוות עושים ביד ימין. אז גם ממלאים ביד ימין, אחר כך רוצים שיד שמאל, תשאר את יד ימין. אז אני יודע יד ימין, עושה, טוב. אבל זה לא, אם עשו אחרת זה גם טוב. כן. שאלה גם לגבי גן עדן. גן עדן זה פה, זה בארץ ישראל. לעתיד לבוא יהיה פה גן עדן, גם היום זה גן עדן. יש מה לאכול, כן. יש מה לשתות, יש בגדים, זה גן עדן. אבל לא מספיק להיות גן עדן, צריך יותר גן עדן. והנהר יוצא מגן עדן וישקע את פני הגן. וכולו וכולו, פה גן עדן. גן עדן. יש גן עדן של מטה, יש גן עדן של מעלה. גן עדן של מעלה, לא יודעים מה זה. יש עוד סיפור, שבעולם הבא, בגן עדן של מעלה, יש הרבה אוכל טעים. הבעיה, נותנים לבן אדם כף, שיותר ארוכה מהזרוע שלו, אז הוא לא יכול לאכול. אז מה אנשים עושים? הוא לא ייתן לשני. אז הוא לא אוכל כלום. אז הוא בגיהינום. זה אותו מקום, גן עדן בגיהינום. אחד שאוהב כל הזמן לאכול גלידות, אין שם גלידות, אז זה גיהינום. אחד שאוהב ללמוד תורה, שם שיעורי תורה, אז זה גן עדן. זה אותו מקום. לאחד זה גן עדן, לאחד זה גיהינום. אבל בסוף כולם מגיעים לגן עדן. אז למי שלא אוהב מה שיש שם? מי שלא אוהב מה שיש שם, הוא מרגיש בגיהינום. ואין לו גן עדן? בסוף כולם יש גן עדן. אחרי זיכוך, תיאור, תשובה. וזה חוזרים לעולם הזה, כדי להבין שזה גן עדן. נכון. זה עולם התחייה. עולם הבא, עולם התחייה. גם מי
גיהינום זה חרטה. חרטה, חרטה, תשובה, חרטה, תשובה, וזו, וזו תשובה, חרטה. אז יש לו גם עולם הבא. כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא. אבל הוא מיד, לפעמים, צריך זיכוכים וזה. בינתיים, ברוכים הבאים בעולם הזה. בינתיים נשאר בעולם הזה, לא, לא, לא דחוף בעולם הבא. יחכו, חכו. בזמן. בזמן. אחרי 120, בעולם הבא. לא, לא דחוף. אנשים שטוענים שהם היו בעולם הבא, שכאילו מוות, זה דמיונות או שזה סתם? זה דמיונות. זה קשקוש. זה, זה. אותו דבר יש מי שלוקח LSD, הוא מספר אותו דבר. אותו דבר לפעמים טייסים, מסובבים מהר, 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 יודעים. באימון של הטייס, הוא מאבד שיבועים, גם הוא רואה דברים כאלה. אדם עושים לו ניתוח בראש, גם אותו דבר. אדם, אין לו אוויר לנשום. אדם נחנק, גם. בספר שלי, שנקרא נר ואישון לילה, בערך שנקרא חוויית סף המוות. N-D-R-D. Near N-D-E. Near Death Experience. יש שם רשימה של 15 סוגי חוויות שהוא רואה אותו דבר. חלומות, הזיות, זה לא דבר אמיתי. נוצרי פוגש שם את ישו. ערבי פוגש שם את מוחמד. אנחנו פוגשים שם את אברהם אבינו. אז מי יש שם? מה שיש לאדם בראש. ילד קטן, הוא פוגש דברים קטנים. אדם מבוגר, דברים גבוהים, זה הכל. חלומות. אז מי רוצים להשתמש בזה? כדי לשכנע שיש עולם הבא. לא צריך לשכנע שיש עולם הבא, ברור שיש עולם הבא. הנביאים אמרו שיש, יש. משה רבינו אמר שיש, יש. אני רוצה הוכחות. וגם אני הסברתי שבלי זה, הקדוש ברוך הוא לא מוסרי, הוא עושה עוול. אז ודאי שיש. אבל יש אנשים לא אוהבים להביא הוכחות. זה לא הוכחות אמיתיות. אחד כתב ספר לפני 50 שנה, חטב ביקורות קשות מאוד. זה לא... אגב, וגם, רק 20% יש להם הזיות כאלה. אז אם אתה אומר, הזיה היא הוכחה שיש עולם הבא, ה-80% שאין להם כלום, זה הוכחה שאין עולם הבא. ויש שחוזרים, לא, מנהרה של אור, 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 אור. ויש שחוזרים, חוויות, סבלו בפחד נעימים. אז יש פחד אימים. קיצור, זה חלומות זוועה. לפעמים עדיין יש לו חלומות זוועה, או חלומות נעימים מאוד. זה חלומות. אז היו חלומות בעקיד. נכון. N-D-E. Near Death Experience. חוויית סף המוות. עיין שם, חוויה שמה, איך קוראים לזה? מוות קליני קוראים לזה, הוא כאילו מת וזה. לא, אחרי שהוא מתעורר הוא אומר, סיפרתם על יד המיטה שלי כך וכך. בסדר, הוא שמע, אבל הוא היה מת, הוא לא היה מת לגמרי, בסדר. האוזניים קלטו וזה. היה נחמד אם אפשר להוכיח שיש עולם הבא. ואז מה היית עושה עם זה? כלום. נשאר פה. יש לזה עשר רוחות. שיש עולם הבא. האם בעולם הבא אתה תהיה
עם אשתך ולא. כן. תחפש שם. חיי. אולי חיים סבל. חיים סבל? אולי. מה? עם איזה גוף אנחנו עולים לעולם? לא איזה גוף, אבל איזה דמות ש... נשמה. סבל? סבל, סבל. הוא עובד בסבלות. נכון, הנשמה הייתה הרבה אנשים, הרבה גוף. אתה שואל בתחילת המתים, באיזה גוף חוזרת הנשמה? בגוף שהיא עשתה הכי הרבה מצוות. באמת? כן. וואו, זה תחרות. אז אם אתה אוהב את הגוף העכשווי שלך, תעשה הרבה מצוות. לא, אני לא אוהב את הגוף, אני אעשה עבירות. אתה לא יודע איך היו אחרים. יכול להיות שזה... אל תיקח סיכון. מצאת לך עם סבל? לא. אם אתה במכינה, זה אומר שפעם הייתה. אתה לומד תורה ועושה מצוות בעולם הזה בשביל זכות לעולם הזה בא? כן, ודאי. אז העיקר הוא העולם הבא? כן. כשאתה בעולם הזה, העיקר זה עולם הזה. כשאתה בעולם הבא, העיקר זה עולם הבא. כשאתה במכינה, העיקר זה המכינה. כשאתה בצבא, העיקר זה הצבא. כשאתה רווק, העיקר רווק. אתה נשוי, העיקר להיות נשוי. ומה אתה רוצה? העיקר. העיקר הוא למלא תפקידך. אתה בצבא שין ג', העיקר להיות שין ג'. סטופ, אתה לא שין ג', עכשיו אתה הולך לסיור. עכשיו העיקר לצאת לסיור. העיקר, זה מה שאומרים לך לעשות. אבל קודם אמרתם לי שזה חשוב להיות שין ג'. חייל, אתה מוכן להפסיק בלבל במוח? עכשיו יוצאים לסיור. זה חשוב מאוד, יוצאים לסיור. עכשיו לך לשכב מערב. אבל אמרתם שסיור זה חשוב. זה חשוב מה שאומרים לך לעשות עכשיו. טוב.